בוקר טוב לדוקטור דורי גולד, נשיא המרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, בעבר מנכ"ל משרד החוץ. בוקר אור. בדיוק לפני ביקורו של הנשיא ביידן בישראל ובסעודיה, פורסם שאיראן הגבירה את קצב העשרת האורניום, ואני שואל אותך קודם כל, מה הסיכויים לשכנע את נשיא ארצות הברית לפעול ביתר נחישות נגד תוכנית הגרעין האיראנית? דעתי זה הדבר הכי חשוב שישראל יכולה לעשות. יש לנו בעיה קשה שכל התוכניות להגביל את ייצור האורניום, שגם ישראל הציעה, גם אחרים הציעו, פשוט זה לא עובד. והאיראנים הפרו את ההבטחות שלהם בקשר לייצור אורניום מאושר. כן, אבל אתה יודע, ברגע שהנשיא הקודם, דונלד טראמפ, פרש מההסכם, אז גם איראן ראתה את עצמה חופש פעולה לעשות מה שהיא רוצה, וגם היא לא מקיימת את ההסכם. השאלה אם נשיא ארצות הברית הנוכחי, ג'ו ביידן, עדיין מעוניין, למיטב ידיעתך, בחידוש הסכם הגרעין עם טהרן. חידוש ההסכם הישן, ה-JCPOA, או יצירת הסכם חדש, זה לא משנה, היה לי עוד מגבלות, אין מגבלות, אנחנו מדברים על מירוץ גרעיני במזרח התיכון. ואתה חושב שיש לראש הממשלה יאיר לפיד יכולת לשכנע את הממשל האמריקני הנוכחי שייתכן שלא תהיה ברירה וייתכן שבקרוב יהיה צורך בפעולה צבאית בינלאומית נגד איראן? אני לא רוצה להתחיל לשפוט ראש הממשלה של ישראל, אבל אנחנו לא יכולים להמשיך ולקבל פעילות איראנית בתחום השראת אורניום. דבר שאנחנו כבר שנים מדברים על זה, שנים מסבירים לאמריקאים, בשנים שגם דמוקרטים וגם רפובליקאים מבינים שזו בעיה קשה. דוקטור דורי גולד, האם אתה חושב שהפורום הביטחוני שעליו מדובר עכשיו, מעין ברית אזורית שתוקם עם סעודיה, ישראל והמפרציות, זה אמצעי שיכול לגרום לאיראן לחשוב שנית אם כדאי לה להתקדם לעבר האטום? אני מקווה, אבל האיראנים מרגישים שהם חייבים להתקדם לקראת נשק גרעיני. מה אנחנו עושים? אנחנו יכולים לקבל את הגישה האיראנית החדשה. זה דבר שאנחנו חייבים להבהיר לאמריקאים, שזה קונסנסוס בישראל. הדבר הזה לא יכול לעבוד. וכמובן איראן במרכז, אבל השאלה אם צפוי לחץ אמריקני אמיתי לקדם את פתרון שתי המדינות, או שהנושא הזה יעלה ככה רק מס שפתיים? כרגע אין ספק שהנושא הגרעיני זה הנושא, וזה נושא מרכזי לכל אחד בישראל. ואם ארצות הברית לא עושה מה שדרושה, שאנחנו מצפים ממנה, אז איפה כל ההבטחות גם בתחום הפלסטיני? אבל הנושא הפלסטיני הוא לא על השולחן באמת עכשיו, להערכתך. זה עניין של איך אתה משווה את חומרת העניין. אני מתנגד בכל תוקף לפתיחת הקונסוליה האמריקאית במזרח ישראל עכשיו. אבל מישהו יכול להשוות את הנושא של פתיחת קונסוליה אמריקאית במזרח ירושלים להשלמת התוכנית הגרעינית הצבאי? כלומר, היית מציע להיות יותר לישראל, לקברניטים שלנו הנוכחים, להיות יותר ותרנים בנושא הפלסטיני כדי לגייס את ארצות הברית ביתר שאת לנושא האיראני? אני מסופק אם ארצות הברית תקבל דבר כזה, כי גם להם הנושא הגרעיני זה הנושא המרכזי, אבל אי אפשר להשלים עם תוכנית גרעינית איראנית, נקודה. דוקטור דורי גולד, אני מאוד מודה לך, בוקר טוב. בבקשה.